סיימנו את ארוחת הצהריים הטעימה, ועכשיו אנחנו בדרך לנהר לעשות את הרפסדה. אמיתי שהוא עכשיו מכין את זה? אייל, הוא עכשיו הכין את זה? היא רוצה לשחק, כיוון? היא ילדה. כן. יאללה, מתק תבוא. אה, זה תלוי, זה בכלל לא נמצא. אני לא רוצה שתלמו אותו. שקע. שקע, לא. קאי, לאו, אילאי, קאי. קאי. כי אנחנו לא שם, אילאי. אה, זה לא together? לא. Because we're too heavy? You eat a lot. Yeah, all day lunch. It was very good food. Good food. אייל, תסתכל עליי. ואני דאגתי לה להוציא את כל הדברים, להכניס בסקיות מיילון. תסתכלו רגע עליי. רגע. זה ג'ינג'י אחר. לא, זה הג'ינג'י שהיה איתנו, זוכרת? מתי שהם... מתי שהיא לא יגלה... מתי שאימא... מאלף. אילאי. מתי שהיינו... אילאי, כיף לך? כן. אתה יכול לעמוד אם אתה רוצה. תראו, הג'ינג'י שראינו ראשון. יא ווילי. קרוקודייל! קרוקודייל, יא! הוא ליצן. תנין. אין פה תנינים חמודים. די, מה, אני מחזיקה פה. אבל גם אני צריכה להחזיק. יש לך מקום שתי הידיים שלנו. הרחוק זה נראה כמו... זה מה? זה תאום מים. תצלם. היי, פור. פור, הנה פור. יא, זה היסטרי. Your mother, she thinks she has to go back the same way. She told me, I'm not scared, we can go the same way. שילמתי להם המון כסף, אל תדאג. חלק מהעניין זה לשמר את זה, לשמור על התרבות. איזה יופי, נכון? לא, אם את חייבת להכניס רגל. למים. נו, די, כדאי לך. כל הכבוד מהמסיעה. זה לא היה. הרגל שלי מתחפת. תיזהר מהענפים. עמדתי ולא פגעתי, אבל לקחתי עלי. בים.
chào cháu khóc cả cả. À vâng. Khóc cả cả. Ah, it's my fun. There's a waterfall. Oh. Here. I can do it. אני עכשיו מסריט בסרטון. אמא. תביא אליי, את יכולה? יפה. יפה. וואו, איזה ספיד זה. וואו, איזה יופי. תגידי משהו, אמא. מה להגיד לך? כיף לך או לא כיף? שעשו לי את החיים? סבא. כן. המסרטה שלך איפה? המסרטה הרוזה. אה. אתה יום מת, אני מהייתי לאתי מפיע ותעשה עם הגריסה. להביא לך את המסרטה? לא. אילי, תעשה שלום! אילי! זה ארוך זה. כאילו, הסתכלת על השעון. נדמה לי בארבע יצאנו, לא? מה זה משנה? את ממהרת לאנשהו? מה, את צריכה לבשל? אני באמת, אמא, את לא נהנית כל כך. חבל. עכשיו שתהני, חוויות. מה, רק בטן גב בקניות בקניון? תראי לי איך את עוזרת. Okay.
אפית.